דברים שאתה רוצה שהם... באמת? אז איך אתה גורם למישהו להתעניין במה שלא מעניין? אתה רוצה לשאול אותו למה זה לא מעניין אותך? אומר לך, כי ככה, מה התשובה? מה עושים? עכשיו איך מעניינים אותו? אמרתי שדיברנו את זה, לא רוצה שיהיה טוב, הלאה. איך לגרום למישהו להתעניין במשהו שלא מעניין אותו? זה בית מהרצון שלו. מה זה אומר? איך הרצון שלו, אתה מנסה להתחבר למה שאתה רוצה. תסביר, מה הכוונה? תגיד, אתה רוצה לשכנע אותו ב... לא יודע. נגיד, אתה רוצה לגרום לו להתעניין ב... כדורגל. יפה, אוקיי. הוא מתעניין ב... בלט. איגודים. בלט. איפור. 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 נגיד שאתה רוצה לגרום למישהו להתעניין במשהו, מה אתה עושה? טוב, אני אסביר את התשובה שלו. את התשובה שהוא רצה לומר. התשובה כזאת, אתה רוצה לגרום למישהו להתעניין במשהו, אתה איתי? מה אתה צריך לעשות? קודם כל לבדוק מה הוא רוצה. מה הוא רוצה? רק אשתו, נכון? עכשיו אתה צריך לשאול את עצמך איך אני גורם לכך שהוא יחשוב שההתעניינות שלו בדבר הזה תגרום לו, להרגיש יותר טוב. ואז אתה אומר לעצמך כן, אבל איך אני יכול למצוא את הקשר בין העניין הזה לאשתו? אז מה עושים? שואלים שאלה נוספת. זה שהוא רוצה להרגיש טוב באופן כללי, את זה יודעים. השאלה איזה טוב הוא רוצה להרגיש. אז הדרך הקצרה ביותר, או הטובה ביותר, זה מה אתה רוצה? את זה. ואני אראה לך איך זה קשור לזה. אז בוא תתעניין בזה כדי להשיג את מה שאתה רוצה. אם אתה לא מצליח מפה להשיג את מה שהוא רוצה, אתה צריך להתחבר למהות של מה שהוא רוצה. תלמדת את השיטה. ברמת האידיאל אתה לוקח את מה שהבן אדם רוצה, וצריך לשכנע אותו, לא לשכנע אותו, בוא נשכנע אותך, לעשות בצורה מתוחכמת, שהוא יחשוב שאם הוא יתעניין בנושא מסוים, הוא בעצם משיג את מה שהוא רוצה. עכשיו, בהנחה שאתה לא מצליח לשכנע אותו או לראות את הקשר בין נושא הזה לבין מה שהוא רוצה, אז בעצם אתה צריך להסתכל על המהות של מה שהוא רוצה, ואז, ודרך המהות של מה שהוא רוצה, זה יותר קל להשיג ביותר דרכים. רצון מסוים, אתה יכול להשיג אותו בדרך מסוימת. מהות של רצון אתה יכול להשיג בו הרבה דרכים. לכן אם אתה רוצה לענות לו באיזה נושא, תגרום לו להסתכל על המהות של מה שהוא רוצה, ואז יהיה יותר קל להשיג את זה, למצוא עניין בדברים נוספים. זה באופן כללי. הבנו? מה זה טוב? אתה לדוגמה נגיד רוצה שבחורה תמצא עניין ב... לצאת איתך לפני שהוא נניח. טוב, אוקיי, מה היא רוצה? יפה. איך אני משכנע אותה שמה שהיא רוצה, היא מקבלת את זה דרך אם היא תצא איתי. זה אותו דבר, זה אותו רעיון. ומה התכוונת? אנחנו יודעים שהיא רוצה להרגיש טוב. מה זאת אומרת בשאלה, אבל איזה טוב? אני אסביר לך. תראה, באופן כללי, באיזה צורה של טוב היא מחפשת? מה הצורה שמייצגת אצלה את ה... בדיוק. היא רוצה להרגיש טוב, אוקיי, אבל איך זה יגרום להרגיש טוב? בוא נראה מה נחשב עבורה לטוב. אם היא נגיד חושבת שיעשה לה טוב לאכול, אז אני אגיד לה תצאי כדי לנאכל לארוחת ערב. יבוא לך לאכול איתי משהו ביחד, נגיד. יפה, עכשיו השאלה היותר מעניינת היא, איך בעצם אתה יכול לגרום למישהו להחליף מחשבות של עצמו בלי שאתה אומר לו את זה בצורה ישירה? איך אתה יכול לגרום למישהו? אני אסביר לכם בתהליך. עשיתי את זה. רגע, אני אסביר את התהליך עוד פעם. אמרנו כזה דבר, אתה לוקח את מה שאתה חושב שהוא רוצה וצריך לחבר לו את זה למה שאתה רוצה שהוא יתעניין, יעשה, יבצע, ילך, יחשוב, יוכל, וכו'. עכשיו השאלה היא איך עושים את זה? אז אתה יכול להגיד לו, תקשיב, אני רוצה לשכנע אותך, בוא נראה לך את הקשר, אבל אתה יכול לעשות בצורה מתוחכמת. איך מעבירים מסרים בצורה מתוחכמת? מה עושים? עובדים יותר למהות. מה? אתה כאילו יוצר אצלו מצב. לדוגמה, אתה רוצה להגיד לו שהוא באדם מתמיד וזה, אז אתה כאילו בדברים אחרים אתה אומר לו, אני סומך עליך, אתה בנאדם רציני. ואז אתה כאילו בונה לו שהוא בנאדם רציני שהוא שומר... מה המבנה הכללי? זה
דברים. מה המבנה הכללי? איך משכנעים מישהו במשהו בלי שהוא עושים לב ששכנעת אותו? מה המבנה הכללי? המבנה הכללי הוא באמצעות תורת הסיפור. יש מקצוע שנקרא תורת הסיפור. מה זה אומר תורת הסיפור? נכון, יש תורת הסיפור. מה זה אומר תורת הסיפור? זה מקצוע שלומדים אותו מי שלומד אותו. כן? הנה, תורה? יש מקצוע שנקרא תורת הסיפור. מה זה תורת הסיפור? היכולת לספר סיפור. ולהעביר מסר לתת מודע של בן אדם דרך הסיפור. יש, נגיד לדוגמה, פסטיבל מספרי סיפורים. אתה מכיר את זה? הם נגיד מומחים בלספר סיפורים. אבל הם לא מספיק מומחים באיך להעביר מסרים מצד סיפורים. נגיד שאתה אומר, אני רוצה ליצור אצלם תחושה מסוימת, בלי שהם ישימו לב שעצרת את התחושה. רק אתה יכול, נגיד, אתה אומר, אני רוצה לגרום להם להיות שמחים. אתה יכול לספר להם דברים שמחים, הם יהיו שמחים, אבל הם יודעים שאתה עשית אותם שמחים. אתה רוצה, עכשיו, תורת הסיפור אומרת, איך אתה יכול לספר את הסיפור ולתת לו איזה מסר בתת מודע, בלי שהוא ישים לב שנתת לו את המסר. נכון? עכשיו, מה מסופר על רבי נחמן? רבי נחמן מסופר ככה, שהיה יום אחד שהוא אמר, אני אתחיל לספר לכם סיפורי מעשיות. מה היה לפני שהוא סיפר סיפורי מעשיות? הוא אמר, תראו, אני אומר לכם המון דברים וזה וזה וזה, וזה לא עובד, אולי נתחיל לספר לכם סיפורים, אולי תבינו את זה דרך סיפור. למה? כי אם אומרים לך משהו, לפעמים אתה אומר, לא נכון. אין בעיה, בוא אני אספר לך סיפור, תראה כמה הוא מגניב, ובסיפור אני אעביר לך מסרים לתת מודע. עכשיו השאלה היא איך לספר את הסיפור, איך בן אדם יכול לרכוש מיומנות שהוא יכול לספר למישהו סיפור ובאמצעות הסיפור להעביר לו מסרים בלי שהבן אדם ששומע את הסיפור יבין שניסית להעביר לו מסר. הרבה פעמים אתה מספר למישהו משהו ואיך אתה מספר לי את זה כי אתה רוצה לשכנע אותי משהו, נכון? יפה. אז איך אתה יכול לספר למישהו סיפור ולהעביר לו את המסר בלי שהוא יקלוט של המסר להעביר לו את המסר? אז מה התשובה לכך? אתה בכלל מדבר על איזה משהו אחר, ובדרך אתה שותל את מה שאתה רוצה. אבל הוא שם לב ששתלת את זה. אתה מגיע לבישות. אבל הוא בעצם על מקום אחר בכלל. אין בעיה, אבל הוא שם לב ששתלת את זה. אתה גורם למישהו אחר שצריך לצורה אחרת. להביא לו את המרות, ולביש את זה בצפילות משחרר. נכון, אבל איך לומדים לעשות את זה? איך משפרים את המיומנות בלספר סיפורים? אז אני אסביר לך. איך בעיקרון לומדים לכתוב באנגלית בלי שגיאות כתיב? תרגילים? אני תרגילים. תרגילים? לא, תרגילים קריאה. אם תקרא הרבה, וכל מילה שאתה קורא, הנה, זה בדיוק עכשיו דוגמה לתורת הסיפור. זה בדיוק דוגמה. אתה עכשיו רוצה לדעת לכתוב, אתה עוד לא עשית עד הסוף את מה שאני אומר. לא, אל תעשי דיסלקציה, אל תעשי לדיסלקציה, אם תרצה, אפשר לפתור את זה, כל דבר יש פתרון. כן? זה לא עובד באוטומט, אלא אם אני שם לב. אתה צריך הרבה עבודה. איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא כותב בלי שגיאות כתיב? תשובה, תקרא המון טקסטים באנגלית, אבל תתעמק באותיות. אני יודע, תקרא, הבנתי מה כתוב. לא, תשים לב עוד מה כתוב. אז המוח שלך מתחיל להתרגל, המילה הזאת, יש פה פעמיים E, המילה הזאת, יש פה G בכפול. תתחיל לשים לב, רגע, זה IE, זה E היפה. זאת אומרת, אם אתה קורא ומתעמק בקריאה, אז מה שאתה כותב, המוח יודע איך לכתוב את זה. נכון, יפה, אותו דבר גם פה. אם אתה רוצה לדעת, אותו דבר בעברית, אותו דבר. זאת אומרת שאם אתה רוצה בעצם לשפר את מיומנות הכתיבה שלך, נגיד שאתה מספר למישהו סיפור, אתה כאילו לוקח את המוח שלו ואתה כותב שם אינפורמציה. ואם אתה רוצה לדעת להיכנס לתוך מוח של בן אדם ולכתוב, אתה צריך לדעת לקרוא. מה זה אומר לקרוא? אתה צריך לקחת סיפורים שקורים סביבך ולקרוא אותם. מה המהות הנסתרת של הסיפור? אתה נגיד פותח חדשות, אתה שומע הסיפור. אתה שואל לך, מה המהות הנסתרת של הסיפור? וככל שתגלה יותר מהויות נסתרות של סיפורים, ככה אתה בעצם תשפר את היכולת שלך לספר סיפורים ולהלביש בתוכם מהויות נסתרות. אתה הבנת? מה הבנת? לא אמרתי את זה. זה נכון, אבל לא אמרתי את זה. לא ניתוח טקסטים כלשים לב למילים, זה נכון, אבל לא דיברת על זה. באופן כללי, ככל שאתה לוקח יותר תהליכים, אתה בודק מה המהות של התהליך, מה המהות הנסתרת של התהליך, מה מייצג התהליך הזה, מה הלוגיקה שעומדת מאחוריו, אז אם אתה רוצה להסביר לוגיקה מסוימת, אומר, אוקיי, בוא ניקח איזה דבר דומה ובוא נעביר את המסר דרכו. זה נתן לך כלים, כי אתה לומד הרבה מבנים, שאנשים משתמשים בהם, אז אתה יכול להגיד שזה...
נכון, ואז בזמן אמת אתה טיק-טק מוצא איזה משהו. זאת אומרת שאם אתה רוצה להעביר למישהו מסר בצורה סמויה, אתה צריך להסתכל שני חלקים. אחד, מה המסר שאני רוצה להעביר לו, שתיים, מה מהות המסר שאני רוצה להעביר לו. כי לא תמיד אתה יכול להגיד לו את המסר ככה, רוצה להגיד לו את זה ככה. זה מה המסר שאני רוצה להעביר לו, שכשאני ישן שישמור על שקט. אוקיי, מה מהות המסר שאני רוצה להעביר לו, שיתחשב ברצונות שלי. מה מהות המסר של זה, שכדאי להתחשב ברצונות של מישהו אחר. מה מהות הדבר הזה, נגיד, למה שזה יהיה ככה? כי אם תתחשב באחרים, יתחשבו גם בך, נגיד. ואז עכשיו אתה רוצה להגיד לו בכלל שכשאתה ישן, שיהיה בשקט.